היה חכם גדול מאוד, והוא מגלה את הסוד של השאלות האלו, בסדר? So put on the audio and that's it. You did perfect. Okay, good. All right. אז זה דבר ראשון. אז עכשיו התשובה לשאלה זה עבדים היינו לפרעה במצרים. ויוציאנו השם אלוקנו משם ביחד חזקה ובזרוע נטויה. אני רוצה לדלג. למה? סמי, אתה היית פה כשלימדתי עבדים היינו לפרעה במצרים? הוא כבר היה, אז אני רוצה לדלג וללכת למקום אחר. כן? אצלי בבית, נכון? אז אנחנו עכשיו נדלג. תלכו איתי ל... אנחנו הולך עכשיו לאמצע. כתוב, ועברתי בארץ מצרים אני ולא מלאך, והכיתי כל זכור אני ולא שרח. כן. תמצאו את המקום, אני מתחיל את הלימוד. כן. סליחה, תלכו קצת לפני זה, אמגר פונדה, אתה רוצה שאני אמצא לך? כן, כתוב, ונצעק קצת לפני זה, ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, כמו שנאמר, והיא בגימים הרבים ההם, כן, ונצעק, כן, אתם תראו, ונצעק, ונצעק, כן, יש לך את המקום? קימי, אופה אני, ונצעק, כן, כן, הנה, ונצעק, הייתי, you have the place? Okay, did you feel, you okay? Everybody's okay? כן, ונצעק. ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו. דבר מאוד חשוב. מה הקדוש ברוך הוא אומר לבני ישראל בעשרת הדיברות? מה הוא אומר? הוא אומר, אנוכי, אדוני אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים בבית עבדים. הוא הוציא אותנו ממצרים בבית עבדים. לא. כשהערב רב עושים את עגל הזהב, אתם יודעים שזה העגל רב שעושו את עגל הזהב. מה העגל רב אומרים? אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. לא אמרו הוציאוך. כשהקדוש ברוך הוא מדבר עם בני ישראל, הערב רב לא שמעו את עשרת הדיברות. אנחנו שמענו, הם לא שמעו. כתוב, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. כשהערב רב מדבר על יציאת מצרים, לא מדבר על יציאת מצרים, עלייה ממצרים, אשר העלוך. מה ההבדל בין יציאה ממצרים ועלייה ממצרים? אתם מבינים את השאלה? זו שאלה טובה, לא? כן. טוב, אז אני אסביר. זה ממור אבא, כל הדברים האלה ממור אבא. עלייה ממצרים זה תנודה פיזית. זה תנודה ממקום אחד למקום אחר. כן? אתה היית שם, עכשיו אתה נע ומגיע למקום שני. יציאה זה דבר הרבה יותר עמוק. כדי לצאת מעבדות, מה אתה צריך לדעת? לך אסור להגיד. אתה יודע את התשובה. מישהו עוד רוצה כדי לצאת מעבדות. הוציאנו מעבדות לחירות, כן? זה בסוף העולמים, מה שהוציאנו מעבדות לחירות. מה צריכים לדעת כדי לצאת מעבדות? יציאת מצרים. אבל לפני שאתה יודע שאתה לא עבד, מה אתה צריך לדעת? לא. יפה. נכון. שאתה עבד. מי שהוא לא מרגיש שהוא עבד, הוא לא יכול לצאת מעבדות. ואם הוא לא יודע שהוא עבד, מה זה? הוא יכול פיזית לעלות ממצרים, להגיע למדבר סיני, אבל הוא לא מרגיש שהוא היה עבד. אם הוא לא מרגיש שהוא היה עבד, אז הוא לא חווה יציאה מעבדות לחירות. עכשיו, הקדוש ברוך הוא נותן למצרים, איך אומרים, להמשיך ולהמשיך ולהמשיך ועוד ועוד ועוד, הוא מקשים את העול, ובסוף לא נותן לנו קש, ולוקחים את הילדים וזורקים אותם ליאור, ועוד ועוד, ומלחיצים אותנו. מלחיצים. ובסוף לא יכולים עוד, ונצעק, צועקים. רוצים לצאת. הקדוש ברוך הוא אומר, תשמעו, אני מוכן להוציא אתכם, אבל אתה צריך להבין שאתה עבד. הקדוש ברוך הוא לא יגאל אותנו, אלא אם אנחנו מבינים
בצורה ברורה שהמצב שאנחנו נמצאים זה לא מצב תקין. צריכים להרגיש עבוד. עכשיו, בני ישראל שהגיעו לרמה רוחנית, הגיעו לרמה שבאמת הבינו את הנושא של עבדות, הם, כשהיה יציאת מצרים, הרגישו אנחנו עכשיו בני חורים, ראו את ההבדל, בני חורים, מקודם היינו עבדים. עכשיו, יש אנשים במדינה קומוניסטית, מה שם, סטלין, כמה אנשים רק סטלין? מיליונים ומיליונים ומיליונים. איך שאהבו את סטלין, איך שאהבו את הקומוניזם. כן, הכל עשו בשביל סטלין, אבל היה משטר אכזרי, היה מקום גבוה. אנחנו כשאנחנו גדלנו בארצות הברית, אנחנו מפעות ברוקלין בכלל, עכשיו זה קרי מאפי וכל זה, אז אתם יכולים להאמין שאנחנו לא אוהבים את הקומוניסטים שם, ואמרו את הסושליסטים ועוד ועוד ועוד, לא, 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 לא נגיע להם כמו שלא רוצים להגיע לשם. בסדר, אז עצרנו. אז היינו עושים צחוק מהרוסים האלה, כל בוקר ממתינים בתור כדי לקבל איזה פרוסת לחם, ממתינים בתור, אולי הפעם יש גבינה, אין גבינה, ואיזה גבינה מסריחה. היינו עושים צחוק מהם, ממתינים לתור כדי לקבל איזה טוילט פייפר, נייר טוילט. אני זוכר את התמונות האלה, אז אנחנו רואים את התמונות האלה. הם לא כולם הרגישו שמשהו רע, יש כאלה שהאמינו בקומוניזם. ואנחנו בסדר, בארצות הברית זה מקום רע וזה. פעם אחד מישהו הראה איזה תמונת לוויין של צפון קוריאה. הכל חושך בלילה, אין להם חשמל אפילו. כן, אבל אתה מסתכל על ארצות הברית, הכל אור. כן, אבל מי שגר שם הוא חושב, זה מקום הכי טוב בעולם. המנהיג אמר לי, זה מקום הכי טוב. המנהיג אמר לי, ארצות הברית זה לא טוב. המנהיג אמר לי, איך שאנחנו חיים פה זה מקום הכי הכי מכובד. אז אני מאמין לזה. אז לא כל העבד מבין שהוא עבד. אז דבר ראשון, איך מתחילים את הסדר? עבדים היינו לפרעו במצרים. המצב במצרים לא היה מצב תקין. זה לא דבר טוב, אנחנו היינו עבדים. ורק מי שמבין שהיה עבד, הוא יכול לחוש את החירות של התורה. זה זמן השתנה. זוכרים את העבדות, אבל רק אינו ניכר האור אלא מתוך החושך. אז כולנו מסובים ניכר ממרור, כן? מתבינים שטף העמים ניכר ממסע. כלומר, רק אדם שראה את החושך, שהבין שהוא בחושך, רק אותו אדם יכול להבין שהוא עכשיו יצא. אז ערב רב הם עלו ממצרים. נו, מה רב במצרים? זה בסדר. זכרנו את הפולין, את האבטיחים, את ה... לא יודע מה שהיו אוכלים במצרים. איזה מדינה טובה, איזה מדינה נאורה. זכרנו את הכל, כן? זיכרונות טובות, כן? אבל, זיכרון, זיכרונות טובים. אבל בני ישראל, לא. בני ישראל הבינו זה לא טוב. אז הם צועקים אל הכל שאנחנו רוצים לצאת. ברגע, אגב, אני אומר אותו דבר. אנשים מתלוננים, הכלכלה לא טובה. מיסים גבוהים, או אין זיו במלח, עכשיו קצת איזה מחקר, יוד. יוד, אין יוד ב, thank you, אין יוד במלח, בכל מקום יש יוד, פה אין יוד, זה בגורם לבעיות בזה, המים, אין מספיק גשם, אין מספיק זה, הכל, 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 תמשיכו, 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 נעצור, נשאר, אז אומרים, אז עכשיו, אתה שוב, אתם רוצים את הגאולה, לא רוצים את הגאולה, לא, זה בסדר ככה, אנחנו לא רוצים מדינת קומני. לא רוצים מדינת קומני, כאילו שהתורה, חס ושלום, זה מדינת קומני. אתם מבינים את האיוולת במחשבה? מה בין התורה ומדינת קומני? לא, לא רוצים מדינת קומני. בסדר, אז נמשיך, אז נמשיך, נמשיך, נמשיך. כלומר, מתי יבוא המשיח? המשיח יבוא כשאנחנו נגיע, אתם יודעים מה? אולי זה שלמדנו מהגויים לעשות מערכת פוליטית על פי הפרלמנט, שיש שם, לא יודע, 120 איש שמייצגים 150 מפלגות, וכל מפלגה רבה עם השנייה, וכל האינטרס של כל מפלגה זה לעשות קומבינות עם מפלגה אחרת כדי שיהיה להם קצת כוח, ואולי זה יקבל איזה להיות אוצר במשהו, וגם יקבל וולבו, ולא יודע מה נותנים היום לשרים, וזה שר האוצר, זה שר, זה שר, זה שר, לא יודע מה. אז זה, אולי אנחנו נגיע, אתם יודעים מה? אולי לא היינו צריכים לחכות את הבאים הדבר הזה, אולי היה עדיף שהיינו עושים איזה דבר אחר. כמובן, אבל לא הגענו לשם עדיין.
אבל ברגע שנצעק ולהגיד לך, תשמעו, אנחנו עבדים, לא רוצים את הדברים האלה, אז תשמעו, מיד שולח את המשיח, מיד, על המקום, בלי שנייה, על המקום, ואתם צועקים, אז כתוב, ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו. אז מה זה ונצעק? כמו שנאמר, תראו את הפסוק, תראו את הפסוק, כל אחד יפתח את הפסוק, חשוב להסתכל על זה. פיול, יגלו וייקס, יגלו וייקס. ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו. צעקנו. אגב, למה? כתוב, כמו שנאמר, והיא בימים הרבים מהם. זה היה המון זמן, המון זמן, המון זמן, אבל היינו עבדים, המון זמן, המון זמן עבר. אנשים נכנסו למצרים, מתו, הילדים שלהם נשתעבדו, הם גם מתו. זה המון זמן. וימות מלך מצרים, פרעה מת, גם הוא מת. ויאנחו בני ישראל מן העבודה, והם כבר לא אכלו עוד, בני ישראל לא אכלו עוד. ויזעקו, התחילו לצעוק לקדוש ברוך הוא, התחילו לצעוק, ממש ויזעקו. כתוב, ותר שבתם אל האלוהים מן העבודה, וכתוב, המשך הפסוק, זה בידע אלוהים. אז אני רוצה להסביר את הפסוק. וברשותך, אני רק רוצה את החומש מאחוריך, יש שם חומש למעלה, כל הנביאים כתובים. אני רוצה עכשיו לקרוא את הפסוק מתוך החומש. כתוב בפרשת, איזה פרשה זה? מי יודע? כתבו. Sorry, no, this one. ונצעק אל אדוני אבותינו, that's כתבו, זה פסוק, ואם היביא ברבי בהם. זה בפרשת שמות, לפני שמשה רבנו עולה להר סיני והקדוש ברוך הוא מדבר איתו מהסנה, מה כתוב? כתוב, ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו, כתוב ככה, ותר שבתם אל האלוהים מן העבודה. מה זאת אומרת, ותר שבתם אל האלוהים מן העבודה? לא יודע על מה היו צועקים. מה, לא היה להם מרגלינה בבוקר? מה היו צועקים? ברור מן העבודה. טוב, כתוב, וישמע אלוהים את צעקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב, וירא אלוהים בני ישראל, וידע אלוהים. מה זה וידע אלוהים? מה הוא ידע? מה יש לדעת? הם צועקים, זה עבדות, חיים מרים, מה יש לדעת בכלל? מה הקדוש ברוך הוא יודע? This is one of the great explanations, אמרתי את זה לימור אבא. ואז יהודי חלבי, שם בבית כנסת, אז בתי כנסת גדולים מאוד, אז מזמינים הרבה עולים לתורה בשבת בבוקר, אז בין העליות, אנשים היו באים ויושבים על יד מול אבא, והיה נותן כל מיני חידושים, היו שואלים אותו שאלות, ראו זה וזה וזה, והיה שם ג'ו שלום, ועוד ועוד ועוד, כולם היו באים ככה, בין העליות, ההוא אומר מי שברך, שמנדב 101 לבית הכנסת, ועוד מנדב 101 לביקור חולים, ועוד מנדב 101 למגן דיוויד פאנד, וזה, ועד שמסיים, וזה, אז זה, אז זה, בסדר. אז עכשיו, אז היה אחד שאמר למול, אבא פשוט לא זוכר את השם שלו, חבל. אז הוא אמר ככה, maybe it was Mr. Dweck, a Mr. Dweck. בכל אופן הוא אומר, תשמע, יש כלל, כשאדם חי במדינה קומוניסטית או בדיקטטורה, איזה דיקטטורה שלא תהיה, יש מצווה קרדינלית אחת. והיא שהמלך הוא טוב, המלך הוא סוג של אלוהות, צריכים לאהוב את המלך, יש אין דבר יותר טוב מהמלך, לא חשוב מה שהמלך עושה, אבל חייבים לעבוד את המלך, לאהוב את המלך, ולא חשוב מה שקורה. מי שהוא מתלונן נגד המלך, מה עושים איתו? ברור שהוא חולה נפש. הלו, אם הוא היה נורמלי, הוא היה אוהב את המלך כמו שאר האנשים, אז מה עושים עם חולה נפש? זורקים אותו לסיביר, כן? סיביר, שילך שם, אולי זה תרופה טובה למחלה הזאת, כן? מינוס 70 מעלות בחורף, ככה זה נותן לו הזדמנות לרפות את עצמו. אז זורקים אותו לסיביר, סיביריה, בסדר. אז עכשיו יש בעיה גדולה. בני ישראל, עבדים. אוקיי. הם רוצים לבכות. נמאס להם כבר. אבל מה הבעיה? אסור לבכות, איך אתה יכול לבכות?
אם עכשיו מישהו איזה בוכה יהודי יעז לבכות, מה יעשו לו? וואלה, עם שוט, יתחו להרביץ לו, להרוג אותו, ככה. מה אתה בוכה? תפסיק לבכות, אם אתה לא מפסיק לבכות, אני לא מפסיק להכות אותך. והוא מכה אותו, והוא בוכה כך שכבר מהצער של המכות, והוא הורג אותו. אז עשו לבכות. אבל היה פה יום מיוחד לישראל. פרעו מת. ומה קורה כשיש לוויה, כשהמלך מת? כולם באבלול, כולם בוכים. ראיתם פעם בצפון קוריאה כשההוא הרשע המנובל הזה, לא זה קים ג'ונג דונג, לא יודע מה, מה איזה שם היה לזה, לאבא של הבן, זה לא להאמין, זה אנשים, לא יודע, זה יכול להיות שזה באמת בני אדם, אדם שנברא בצלם, האנשים האלה, לא יודע. טוב, אז אני זוכר כשהוא מת, אנשים היו יוצאים ברחובות ובוכים, אני לא יודע אם אתם זוכרים, אם מישהו לא היה בוכה, היו הורגים אותו. אתה לא בכית מתי, זה ממש היו בוכים, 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 כל אחד עושה איזה תיאטרון גדולה מהבכייה שלו. אפילו באקדמי אוורדס בהוליווד לא היו אנשים שיודעו לבכות כמו הצפון קוריאנים האלה כשהמלך שלהם מת. אז כולם בוכים. אז עכשיו מה קורה? כתוב, וימות מלך מצרים ויחוג בני ישראל מן העבודה ויזעקו ותהה שם את המלכים. עכשיו, מה חושבים המצרים? המצרים הם וואו, בסדר, אוקיי, היהודים האלה בסדר, הם אוהבים את פרעה, תראו איך היהודים האלה בוכים, נכון? אז כולם בוכים. הם, על מה הם חושבים? הם לא חושבים על פרעה ימח שמו, חושבים על העבדות. אז כתוב, וירא אלוהים את בני ישראל וידע אלוהים. מה הקדוש ברוך הוא ידע? שהם לא בוכים על זה שפרעה מת, הם בידע אלוהים שהם בוכים על העבדות. הוא מבין את זה, בידע אלוהים. He knew why they were crying. They weren't crying because Pharaoh died. They were crying because they couldn't take the slavery anymore. It was just the opportunity to cry. The funeral, the national funeral, was the opportunity for them to cry. בידע, מה זה says בידע, השם understood. הוא הבין בדיוק על מה הם בוכים. אתם מבינים מה זה? איזה פירוש נפלא? זה גם שיא העבדות שאדם לא יכול לבכות. זה לא להאמין, זה צער. זה שיא העבדות. זה צער, כשאדם לא יכול פשוט לשפוך את שיחו לפני הקדוש ברוך הוא. כן, תפילה לעני כי יעטוף לפני אדוני ישפוך שיחו. אם לא יכול, מה יש? מה יש בחיים? גם זה לוקחים, אתם מבינים? אתם מבינים? גם זה לוקחים. אז כולם מתחילים לבכות. מיד, מה הפסוק הבא? ומשה היה רואה את טון יתרו, והוא עולה להר סיני, ורואה את הסנה בוער, ומיד הקדוש ברוך הוא שולח אותו. זה, עכשיו אתם מבינים איזה פירושים יפים. הייתי יושב שם ילד קטן, וכולם היו באים, וזה, כולם מדברים דברי תורה, ואני מקשיב, מקשיב, שומע, שומע, וברוך השם זכרתי כמה דברים פה ושם. טוב? בסדר, נמשיך עוד. אוקיי. אז עכשיו אני אתן פירוש שלי. בעניין מכת בכורות, אוקיי, בעניין מכת בכורות, כתוב עוד כמה סעיפים הלאה, כתוב ויוציאנו אדוני ממצרים לא על ידי מלאך, ולא על ידי שרה, ולא על ידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. למה? בגלל שעד מכת בכורות פרעה לא היה מוכן לתת ליהודים לצאת. הוא לא היה מוכן לתת להם לצאת. מכת בכורות, כולם שינו את דעתם, ופרעה שינה את דעתו, והם מוכן לתת להם לצאת. עכשיו, איך מכת בכורות באה? זה לא כשאר המכות. שאר המכות זה על ידי מלאך, על ידי שרף, על ידי שליח, כל מיני עניינים. אבל היו ניסים שהיה אפשר להגיד, אולי יש לזה איזה הסבר. אתן לכם דוגמה, סתם, הרבה, בסדר. אז לפעמים יש הרבה. טוב, אז היה הרבה מאוד, הרבה. אבל זה לא משהו שזה כל כך יוצא מהגדר. יש ספר דעה, כן. אחרי שהיאור נהפך לדם, אז הצפרדים יוצאים מהיאור. מובן, זה לא משהו שכל כך טוב. קינים, אחרי שהצפרדים מתים, מה זה מביא?
זה מדים, קינים, הדם, היעור נהפך לדם, ראיתי יעורות שנהפכות לדם, יש איזה חומרים שנשפכים, אפשר, כל דבר אפשר לתת הסבר. מה עוד, ערוב, אחרי שהקינים באים, מביאים כל מיני, גם כן, סוגים אחרים של זה, דבר, שחין, מחלות, ברד, טוב, ברד. מיליורייט, אז לפעמים באמת יש מיליורייט, אתם יודעים מה שהיה ברוסיה לפני 100 שנה, שמה משהו נפל שמה בזה, אז היה פה כדורים קטנים, מיליורייט שנפלו מהשמיים, אפשר, חושך, אז היה איזה משהו שהסתיר את זה, אגב היה מדען, אני לא תמונים את זה, היה מדען בשם אמנואל וילוקוב, יהודי, שהאמין בתורה, באמת האמין בתורה, והיה יהודי חשוב מאוד, והוא הראה מדעית איך הדברים האלה קרו. לא חשב שם לסתור את התורה, ממש לא, אלא הוא בצורה חיובית, אתה לראות, להראות שבאמת הדברים האלה קרו מדעית. אבל יש דבר אחד, שאין לזה שום הסבר. מדוע הבכור מת? אני אסביר את השאלה. מבחינה גנטית או ביולוגית, האם יש הבדל בין בכורות ושאר אנשים? כלומר, אם אני עכשיו עושה סוג של טסט, בדיקה, האם יש משהו שאומר, זה בכור ויש לו את התכונות האלו, וזה לא בכור, יש לו תכונות אחרות. אני עכשיו לוקח מהחדר של 1,000 אנשים. האם יש איזו צורה לדעת מי הוא בכור מדעית ומי הוא לא בכור? אי אפשר לדעת. זה לא קריטריון מדעי לגמרי, זה דבר חוץ למדע. בכור זה, אנחנו קוראים לילד שיצא ראשון בכור. לפעמים הילד גדול, לפעמים הוא קטן, לפעמים חזק, לפעמים לא חזק. אבל יש כאן תכונות משותפות, אתה יודע? לא, לא, לא. אבל אתה אומר פסיכולוגית, יכול להיות גם מי לא בכור, והוא גם קצת עצבני. כלומר, אתה לא יכול להגיד לי שהוא עצבני, יש כל מיני דברים. בכור אדם, מה עם בכור בהמה? יש איזה משהו שמחבל בין בכור אדם ובכור בהמה, או בכור חמור, אין דבר. עכשיו, לא זו בלבד, זה כל הבכורות מצד האם. כלומר, אם האישה הייתה עם מישהו אחר, כל הבכורות מתו. כן? ומיד הבעל הבין מי באמת היו ילדיו ומי היו ילדיו של מישהו אחר. כלומר, הם לא היו בכורות שלה, היו בכורות של אנשים אחרים. מה, יש איזה קריטריון מדעי שאפשר לחבר את כל הנקודה האלה? התשובה היא לא. אוקיי, עכשיו, כשמישהו מת, מביאים פתולוג, כך אומרים בעברית, אז פעם, זה בשנות ה-70, מור אבא ומלת אמא היו באיזה מסעדה מפורסמת בניו יורק, שם המסעדה זה לוג'י סיגל. אותם ימים לא היו חברי מסעדות כשרות, אבל היה משהו מאוד מאוד מפורסם ומכובד, אז רק כשהיינו הולכים לשם היינו צריכים לשים חליפה ועניבה וזה, אז בסדר. אז כשהוא היה עושה את ה-reservation, שהיה צריכים לעשות את זמנות, אז היה עושה איזה דוקטור פאור, לא דוקטור פרופסור, אז היה שם דוקטור. אז פעם מישהו חלה במסעדה, אמרו, יש פה דוקטור, אולי יש פה דוקטור, there are doctor here. אז מישהו הסתכל על רשימת המסובים, דוקטור פאור, אמר, we have a doctor, דוקטור פאור, where are you? אז הם באו לאבא, אמרו, the doctor? I said, yes. But I'm a pathologist. I go, oh, okay. I'm a pathologist. טוב, בסדר גמור. הלאה. למה אני אומר את כל הדבר הזה? זה שכשהפתולוג בא, הוא מנסה לראות מה הרג את האדם, מה גרם למוות, נכון? יש איזה גורם למוות. לא יודע, פתאום הלב, הכליות, משהו גרם למוות, נכון? זה פתולוג. עכשיו, כשהקדוש ברוך הוא הרג את הבכורות והוא עשה את זה בכבודו בעצמו, מה אכפת לי? שישלח מלאך, שישלח וירוס. אז עכשיו הפתולוג בא בבוקר, הוא היה לו איזה וירוס, כן? היה לו food poisoning, היה לו משהו. מה רע בזה? לא, הקדוש ברוך הוא עשה את זה בעצמו. אז אם יודעים איך הקדוש ברוך הוא הרג את הבכורות האלו, הוא פשוט הוציא את הנשמות שלהם. עכשיו בא הפתולוג בבוקר, מסתכל על הגבייה. מה גרם למוות? אין שום גורם למוות. מסתכלים על השני, מה גרם למוות? אין שום גורם. אולי לחץ דם, לא, הוא היה בריא ולא קרה שום דבר. מסתכלים על הלב, מסתכלים על הכליות, מסתכלים על זה, הוא סתם מת. אבל אדם לא יכול סתם למות, משהו גורם למוות. אז זה פשוט, אני מסביר מה זה אני ולא מלאך. פרשנות שלי, מה זה אני ולא מלאך?
הוא לא השתמש בה. אם היה משתמש במלאך, היינו אומרים, זה מלאך שגורם ל... זה symptoms. No symptoms at all, and there was no cause of death. עכשיו, אתם יודעים כמה זה מפחיד? שפתאום רואים שיש פה כוח עליון, שפשוט יכול להוציא את הנשמה. לא דרך מדעי, לא שהוא שולח וירוס, או בקטריה, או חיידק, או food poisoning, או משהו. סתם, מוציא את הנשמה. horrifying, it's terrifying, זה פשוט מפחיד בצורה חזקה מאוד. אז עכשיו אתם מבינים מה זה אני ולא מלאך, אני הוא ולא אחר. אין מלאך בעולם שיכול להרוג, אלא אם כן הוא הורג באיזה כלי. אבל אני לא הרגתי בכלי, אני פשוט הוצאתי את כל הנשמות מהטביעות וזהו, לקחתי אותם. זה מפחיד מאוד. ועל זה באו המצרים ומיד באו למשה לפרעות, שיצאו כבר, שיצאו! כן, הם לוחצים, באו, get him out! זה מפחיד! אז זהו, אז יוצאים ממצרים. אז זה ליל הסדר. אמרתי לכם קצת על העניין הזה של מכת בכורות, ודיברנו קצת מה זה חמץ, מה זה חזה, יש מסע, יש דברים אחרים, ואני מקווה שכל אחד יעשה את ה... את ליל הסדר ויהנה בכל המצוות האלו שיש בליל הסדר. זה דבר נפלא. מה אומרים פסח, מצור, מרור? אין לו קשר של חובה? סליחה, מה? פסח, מצור, מרור, נכון? כן. כאילו, מרור, אין לו חלק של... לא, יש לו, מרור. יש לו חלק של אכילה חובה, משהו? ודאי, אתה חי, זה אכילת מרור. אכילת מרור. כן, בסדר, בהגדה יש חלק שאוכלים את המרור. אז אוכל כזית מרור. נכון, עכשיו המרור זה מהתורה, אבל בימינו זה מדרבנן, בגלל שבתורה עושים את זה ביחד עם קורבן פסח. מכיוון שאין קורבן פסח, מצליחים לאכול את זה דרבנן, אבל מקברכים, אשר קידשנו. במצוותיו אצלנו, על אכילת מרור, גם עושים מרור, גם אוכלים יהיה אותו שנזכה בשנה הזאת, ואם לא בשנה הזאת, אז בשנה הבאה, לאכול קורבן פסח בירושלים, ביחד עם משפחתנו וחברינו. ולשמוח בגאולה העתידית במהרה בימינו, אמן. כן יהי רצון רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפי חיים